בדד גם ישעול אל העין בדד בנתיב ללא חלום מקומך בתור המוקד 15 גם דמעות הן רק מקומך בתור המוקד 15 שיר מזמור אין לסבל שיר מזמור של אי מקומך בתור המוקד 13 בדד מרגישים בדד בבנק שלכם? אתם לא לבד. מאות אלפי אנשים בישראל מרגישים כמוכם. אצלנו זה לא ככה. מזרחי טפחות שמים סוף לבדד. הגיע הזמן לבנקאות חדשה. בנקאות היברידית. היברידית. מה זה היברידית? בדד!